שלום. נועם, את ניצלת מהטבח שהיה במסיבה ברעים. אני כבר אומרת גם את הסוף. את עכשיו גם זוכה להציל חיים, כי נמצאת מתאימה לתרומת מוח עצם. אבל אני רוצה להתחיל איתך בהתחלה. תספרי לי מה היה איתך באותו יום נוראי. אז בעצם ב6:30 התחילו הרקטות, ולקח לנו גם זמן, אחרי שכבר הבנו שהמסיבה מסתיימת, אז לקח לנו זמן למצוא את הרכב, וזה מה שבעצם גם הציל אותנו, כי מי שיצא ראשון בעצם לא שרד את הטבח הזה. השארנו את הרכב שלי על הכביש, והתחלנו לרוץ בשדות. יש את הקטע המפורסם הזה שכולם רצים כזה בחולות, אז שם הייתי עם חברות שלי. ואחרי 4.5 שעות של הליכה סלש ריצה בכל פעם משהו אחר, אז הגענו לשוק פטיש, שבעצם ממנו גם יצאו אנשים ממש מדהימים עם הרכבים שלהם בפיג'מות, ובאו לקחת אותנו ואת כל מי שהיה באותה שיירה. כשאת 4 שעות בעצם אתם רצים בשטח לכיוון איזשהו מקום שאתם לא באמת יודעים ויודעות לאן. תספרי לי על התחושות שלך תוך כדי. הכל נראה, זה כן תחושה מפחידה, אבל באותו הרגע אני לא חושבת שהיה כל כך זמן לחשוב יותר מדי. זה כן היה איזשהו פחד, אבל גם מצד שני גם היה נורא דבקות במטרה להגיע לאיזשהו מקום שהוא קצת יותר בטוח. הבנתם תוך כדי שזה, כאילו, בטח לא הבנתם את הגודל של האירוע הזה, אפשר היה להבין גם שעות רבות אחר כך ואפילו כמה ימים, אבל הבנת מה הולך? כאילו שיש חדירה כזאת של מחבלים בכלל לא. אני ממש זוכרת את חברה שלי אומרת לי, מנסה להרגיע אותי ואומרת לי, לא, הכל טוב, בטח בקרוב יגמרו להם מחסניות, כי חשבנו שזה 8, 7, 10, 15, לא יותר מזה. ובעצם אתה מעכל את מה שקורה שאתה חוזר הביתה, ומתחיל להיות בטלפון. ותוך כדי אני מניחה שהתקשרו אלייך כבר מהמשפחה ודאגו לך. כן, כל הזמן הזה דיברתי עם אמא שלי, היא ממש דחפה בי להמשיך לרוץ ולהגיע הביתה. היא אמרה לי, אני מרגישה את זה שאת הולכת להגיע הביתה היום. ומה את אומרת לה תוך כדי? אני אומרת לה שאני מפחדת, ושיש יריות בכל מקום. והיא פשוט אומרת לי, תמשיכי לרוץ ואני מרגישה שאת תגיע הביתה היום. והאמנתי לה. זה נתן לי כוחות להמשיך לרוץ, גם כשלא היה אוויר. וואו. יש רגע אחד בתוך כל השעות האלה של הבריחה ושל ההגעה עד שהגעתם למושב פטיש שככה חוזר אצלך כל הזמן, שאת חושבת עליו? את יכולה לחזור לשאלה עוד פעם? אני שואלת אם יש רגע אחד בתוך כל השעות האלה שחוזר אצלך כל הזמן, בזיכרון. לא כל כך. כזה יותר חושבים על האירוע הזה שזה הרבה יותר טרי. עכשיו אני מרגישה שזה פחות רץ לי בראש וכל מיני מקטעים כאלה. אולי רק החלק שאני מגיעה כאילו באמת הביתה באותו רגע, וזה רגע באמת שאתה מרגיש בטוח. ואז בטח כבר יש התפרקות. כן. להתפרק לתוך חיבוק כזה של ההורים. כן. נועם, אז את באמת ניצלת, אנחנו יודעים מה היה שם, וברוך השם, לא רק שאת ניצלת ואת איתנו, את גם זוכה להציל חיים. תספרי לי איך זה קורה. אז בעצם עשיתי דגימת חוק כשהייתי בצבא, סרט חיול,
הבדיקה הזאת, זה בדיקה לסיווג רקמות, אם אני לא טועה, נראה לי. יכול להיות שאני טועה. אבל זה פשוט נשאר במערכת המון זמן, עד שבאמת נמצאת התאמה. זה כבר מטורף, כי שרק אחרי 3 שנים, שהדגימה שלי נמצאת במערכת, מצאו לי באמת התאמה. לתרומה של מוח עצם בעצם, נכון? לתרומת מוח עצם, כן. בעצם כל מה שאני יכולה לדעת זה שתרמתי לחולה סופנית, בת 39. וזה בעצם טיפול שההצלחה שלו והסיכויי ההצלה שלו הם מאוד גבוהים. ובכלל שכחתי שהתקשרו אליי והציעו לי את הדבר הזה עוד לפני המלחמה. ושבועיים אחרי שהכל קורה, אז מתקשרים אליי עוד פעם, ולא יודעים שהייתי במסיבה. מתקשרים אליי, שואלים אותי, אומרים לי שהבדיקות הסופיות הגיעו, ויודעים ב100% שאני מתאימה. שאלו אותי אם לאורך הנסיבות, אם אני עדיין רוצה להמשיך, ואמרתי להם כן, חד משמעית. ואז התחלנו את התהליך נורא מהר. וזה בעצם בגלל זה אני עושה את כל הרעיונות האלה, כי מה שחשוב לי להדגיש בדברים האלה שאני מתראיינת, שהתהליך לעבור את זה הוא כל כך פשוט, וזה פשוט, זה לא, אין שבוע החלמה, זה יום החלמה, וכל התהליך הזה מלווה בבן אדם שמלווה אותך כל הדרך, וזה... ואתה מרגיש כל כך משמעותי, ואתה מרגיש עוצמתי שאתה מציל חיים, ועושה בדיוק ההפך ממה שכל המדינה הזאת חוותה בזמן האחרון. וזה אולי באמת לסבול ממש טיפה, באמת, לעומת מה להרגיש אחר כך, שזה באמת, אני נורא התרגשתי בזמן התרומה, עצם המחשבה הזאת שאני יכולה להציל חיים. באמת מרגש, ועשית את זה דרך ארגון עזר מציון, שבעצם עושה את הבדיקות ואת ההתאמה, ובסופו של דבר מחבר בין מי שיכול לתרום למי שצריך, כדי להציל את החיים. נועם, אני מאחלת לך שתמשיכי כל החיים רק לתת בשמחה ובבריאות, ואנחנו מתרגשים מהעובדה שמניצולת המסיבה, הכותרת הזאת הפכת להיות למצילה של אישה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, ותודה לעזר מציון. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה. מתוקה. התיאור של הבריחה והשיח עם האמא שמעודדת אותה להמשיך, לא נשמתי.